זוכרים זוכרות מה שאמרנו לגבי מרחבים גלויים או מרחבים סמויים, מרחבים מזוהים או לא מזוהים? זה פסקור קצת מעניין לגבי זה. בגדול הסיפור של שכונת הדר שמתחילה להיבנות בחיפה בשנות ה-20 הוא שהיא נבנתה להיות שכונה מאוד מרווחת במודל של מודל גרמני-אנגלי של עיר גנים. שכונה שיש בה כמה סדרות וגנים גדולים. הגן הציבורי הראשון בישראל נמצא פה, גן בנימין, שעוד רגע נבקר שם. והיא הייתה מין שכונה עם אתוס פועלים מצד אחד ועם אורח חיים בורגני מצד שני. הרבה בניית באוהאוס למי שמתעניין או מתעניינת. ובעצם היא נועדה להיות קצת שכונה חילית כזאת. עכשיו, לאורך משנות ה-40 ואילך מתחילות להיבנות יותר ויותר שכונות למעלה על הכרמל. והדר עדיין אבל שומרת על הסטטוס שלה, כן? כשכונה של אליטה תרבותית. התיאטרון נמצא פה, הטכניון היה פה, הספרייה נמצאת פה, היו פה... הטכניון היה פה? הטכניון היה פה שהיום עמד הטק, המוזיאון. אגב, יש היום קצת מגמות להתחיל ולהחזיר פקולטות מתוכו לשם. זה עמד הטק עכשיו. יש, למבנים שמסביב, האדריכלות התחילו, כן, הארכיטקטור. המבנה המתומן שעל הפינה של המשרד. הדריון. זה הדריון. הדריון, כן. זה טכניון כאילו? זה הפקולטה, זה שני סטודיו עם הפקולטה לארכיטקטורה כל סמסטר. עכשיו, אז אמרנו, כל מיני מבני תרבות, היו פה גם עשרות בתי קולנוע בטווח של השכונה, היום אין אף אחד. אין אף בית קולנוע פעיל, חוץ ממה שקורה היום במתנ"ס ירושלים. ובמהלך שנות ה-70 וה-80 ואילך, בעצם האוכלוסיות החזקות של שכונת הדר, מבחינת סוציו-אקונומית, מתחילות לטפס למעלה על הכרמל. כשהיום כבר הסיפור של השכונה הוא אחר לחלוטין, אני תמיד אוהב לספר לנו שלפני 10 שנים היה לי אבא של חבר טוב גר פה ברחוב מסדה, והזמנו חברה חיפאית שגרה על הכרמל לבוא לשבת איתנו לקפה, והיא אמרה, מה, להדר? בסוף כזה, מה אתם מדברים השתגעתם? אז השכונה הזו שהייתה כאילו מין אליטה תרבותית מקומית, שהאוכלוסייה החזקה שלה הולכת ועוזבת, בשנות ה-70 וה-80 זה מייצר משהו מעניין לגבי הקהילה הגאה. בעצם, אנחנו, יש לנו עדויות כבר משנות ה-40, אבל יכול להיות שעוד אחורה, אנחנו יודעים שגנים ציבוריים... אנחנו מדבר על גנים בגנים. אז אני לא אגיד שום דבר, אנחנו נזכיר אחר כך גנים זה. פה ספציפית המקום שאנחנו עומדים הוא מקום מיוחד מבחינה קהילתית, כי יש פה איזה מין מרחב כזה שמצד אחד הוא בלב התרבות הבורגנית המהוגנת בחור של חיפה, ומצד שני הוא אפשר איזה מין חריגה, גם מבחינה מינית, זהותית, וזה מועדון התיאטרון. בעצם כאן זה המבנה של תיאטרון חיפה, מה שנמצא מאחורי בוריס ועדישה. וממש בצמוד, או ממש פה החלק הזה של המבנה, שהיום משמש ככניסה לתפאורה למבנה, פעל פה מועדון שנקרא מועדון התיאטרון בין שנות ה-60 לשנות ה-80. זה היה שם היה אדם בשם אלי צבי אלי, משפחה שחיה למעלה על הכרמל בכרמליה. ואנחנו ראיינו לפני חצי שנה את הבת שלו, עירית צבי אלי, שגדלה בחיפה, הייתה לימים מנכ"לית חושן לתקופה מסוימת, והמועדון הזה היה מועדון מאוד מיוחד בתקופה שבה. למה הוא היה מיוחד בעינינו ואיך זה רלוונטי לסיפור? הקהל שלו היה האליטה הבורגנית, ראשי הוועדי עובדים, האנשים החזקים כזה של חיפה של אותה תקופה, מצד אחד. מצד שני, התכנים שעלו במועדון היו מאוד ייחודיים. גם היו פה כל מיני מופעי חשפנות במועדון, וגם אנחנו יודעים שלפחות הופעה אחת הייתה פה הופעה של טרנסג'נדרית שהגיעה מאירופה לעשות פה סדרה של הופעות. קוקסינלה מפורסמת. מה? קוקסינלה מפורסמת. גם פה אנחנו יודעים שבהרמוני הופיע. אנחנו יודעים שהייתה טרנסית אחרת, אבל שהופיעה פה. כן, אבל היה מה שקראו אז טרנסווסטיטים, כן? זה השם טרנס עוד לא ככה היה בזה, ו... אבל בתור מה היא עושה מי החוגים? מופע קברט כזה, כן? דמיינו איזה מין מופע קברטי. בנוסף, בצוות הקבוע של המועדון עבד בחור שהיה ידוע כהומו, בין אם אמרו את זה באופן גלוי או לא אמרו את זה, והוא היה אחראי להכין פה את הקרם בווריה המפורסם באופן קבוע. ומה שהיה להזכיר, שגם קשור פה לשכונה, זה שבקולנוע ארמון שנמצא ברחוב הנביאים, היום הוא כבר לא קולנוע, אבל היה נמצא ברחוב הנביאים. היום הוא כבר לא בכלל. יש שם משרדים של אלקטרה לדעתי. בשנות ה-60 הייתה פה הופעה מאוד דרמטית מבחינת ההיסטוריה הגאה בארץ,
של אישה בשם קוקסינל, אגב משם קיבלנו את המילה, שם הבמה של הקוקסינל, שזה פשוט של רבנו בצרפתית, מושיט השבע. מושיט השבע. הגיע לארץ והייתה פה הופעה שממש הדהימה את כולם, כולל המשפט האלמותי, Do you like my שדאים? כן, זה היה איזה מין מחווה מקומית. וזה היה מין, תחשבו על האימפקט התרבותי שעד היום נשארה לנו מילת גנאי על שם ה... על שם דמות הבמה, על שם השם במה שלה. באיזה שנה זה? 63, 64, אנחנו לא... אחת מהם אנחנו לא יודעים. יש קצת מחלוקת, אבל כן. משתמשים על אותך בישראל? כן. למיטב ידיעתי לא מילה מקובלת לציין... זה מצלחץ כאילו במילת גנאי. כן? סביב זה? אני לא בטוחה, אבל אני יודעת... אבל בשאר העולם זה לא. כן, זה קצת כמו הקטע שלנו של סילבסטר. אף אחד פשוט לא פה... בגרמנים קוראים לסילבסטר. בארץ ובגרמניה, כן? כאן הוא עם איזה מילה. אז זה ספציפית לגבי מועדון התיאטרון, שהיו בכל, שוב, כל מיני תכנים מיניים חורגים, למרות שהקהל שלו היה מאוד מאורגני ומאורגן. ובאופן כללי, כאילו, ככה לסמל, עולם הבמה והתיאטרון שימש הרבה פעמים בית לכל מי שזהותו המינית או המגדרית הייתה חורגת. משהו ביכולת להתחפש, ביכולת להיות, להיכנס לתוך איזושהי דמות, מתאפשר במרחב הזה והוא לא מתאפשר בחוץ. על מה שהיו מרביצים לי מכות מחוץ לתיאטרון, על הבמה זה מופע. אוקיי? זאת אומרת, זה מין חלל שקצת מאפשר את זה. אתה רוצה להגיד משהו?